מועדים לשמחה. בעבר דיברנו והסברנו על החשיבות של אהבת השם. היום אני רוצה לעסוק בחשיבות של יראת השם. לא יראת העונש, אבל יראת השם. אני מבסס את מה שאני אומר על מה שכתוב בפתיחה לספר חרדים של רבי אלעזר אזכרי, ורמח"ל במסילת ישרים בפרק כ"ה בביאור מידת היראה. רבי אלעזר אזכרי מסביר בתחילת ספרו מה זה בעצם נקרא להיות חרדי. הוא משתמש בביטויים, בפסוקים מספר ישעיהו שמזכירים את השם חרדים וחרד. הוא מסביר שלהיות חרדי זה להיות בעל יראה גדולה. מה זה יראה גדולה? לא סתם פחד גדול, פחד רגשי מצומצם. הוא אומר שיראה זו אותיות ראייה. להשתמש בעיני השכל כדי להרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בחיים שלנו. כמובן הדבר הזה צריך לימוד. והרמח"ל במסילת ישרים מסביר שיראת השם זה האמונה וההרגשה שהאדם נמצא תמיד לפני הקדוש ברוך הוא. זאת יראת השם אמיתית, זאת יראה גדולה. החרדיות לפי רבי אלעזר אזכרי זה להיות ירא יראה גדולה. שוב, לא פחד גדול, אבל אמונה מוצקה, חיה, זיכרון חי של האדם שמלווה אותו לאורך כל שעות היום בזה שהקדוש ברוך הוא צופה בו. ועל ידי הקומה הזאת של יראת שמיים ייפתחו בפני אדם הרבה ברכות. כמו שכתוב בתורה, שמה השם אלוהיך מבקש ממך? כי אם ליראה את השם אלוהיך. שזה לא דבר קטן. אז למה זה נקרא כי אם ליראה? כי על ידי היראה, אם האדם יתרכז בזה, באמונה הזאת של מציאות השם בחיים שלו, אז ייפתחו בפניו הרבה ברכות של חיים יותר שלבים רגשית, מתוך אמונה מוצקה והביטחון בזה שהקדוש ברוך הוא מלווה אותו, וכמו שהסברנו שהכל לטובה. וזה נותן את הנחת הזאת, וגם ממילא מכונן את האדם להיות אדם נעלה יותר, וכל המעשים שלו לאור האמונה הזאת נהיים יותר ברורים, יותר חזקים. אז יהיה רצון שנזכה להיקרא באמת חרדים לפי בעל ספר חרדים, שוב שזה היראה הגדולה, יראת שמיים הזאת, ראיית השמיים בתוך החיים שלנו.